ערב טוב עם ישראל היקר, ערב טוב כנסת ישראל, ערב טוב כולם, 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 האולפן הפתוח, תוכנית נוספת שלנו, לא סתם אמרתי כנסת ישראל, עוד מעט איתמר בן גביר, ערב טוב, גם אתה איתנו. ערב טוב, ערב טוב לכל הדגים. כל הדגים, הם לא שומעים. ערב טוב גם אריה קינג. ערב טוב. ערב טוב, סגן ראש העיר ירושלים, ירושלים של זהב. עוד מעט אנחנו ניגע עם כל הנושאים האלה, יש לנו תוכנית, חברים, אש באולפן, רותח כאן, אתם לא מבינים, אנחנו מזהים, ביקשנו מזגן כפול. אנחנו עושים פיצול עוד מעט, נעשה פיצול כאן באולפן, הכל מותר, לנו יש היתר, הכל מותר, מיד, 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 אבל לפני כן, מבזק החדשות עם מעיין וילצ'יק, הנה. ועכשיו האולפן הפתוח עם בועז גולן, לילה טוב בועז. לילה טוב, תודה, תודה מעיין. אנחנו יוצאים לדרך, חברים יקרים, שוב איתמר בן גביר איתנו, באת היום מוקדם, מה קרה? אני לא מאמין, זרקו אותך מהבית? אתה אמרת לי לפני כשעה, תגיע מוקדם. נכון. גילוי נאות, כל הזמן אתה אומר לי תגיע מוקדם. והנה אני הגעתי מוקדם ומי לא הגיע? מי לא הגיע? בוא'נה, אני פה משתיים בצהריים, מה זה מי לא הגיע? אני חי פה, אני גר פה, הנה, ביקשתי ממנו היתר בנייה מאריה קינג, מסגן ראש העיר ירושלים, אתם נותנים לי היתר בנייה לגור פה, בתוך האולפן? אולי תחפור. תעמיק. תעמוד. תקבל מה שאתה רוצה. מה שאני רוצה, כן. 5 שנים בפנים. יש עם האנשים הנכונים. מחוץ אני אעשה עבירות. יש עם האנשים הנכונים. אני מבטיח לך שהם כבר בדקו את כל מה שיש לי מכל הכיוונים, לא תמצאו. צריך, חסר פה חלון, אולי תקרא לשופטת. כן, אפשר, אפשר, כן. כותב לנו כאן אבי רביבו, קבוע, עברתם לשדר תוכנית ב-11. הדבר היחיד שהוא לא קבוע זה קורות היסוד אצל אסתר חיות. אנחנו קבועים. אנחנו קבועים. טוב, חברים, באמת, בואו, צוחקים, צוחקים, אבל זה עצוב מאוד. מה שקורה כאן, סמוטריץ' היום מתייחס לעניין הזה בכנסת, עוד מעט אנחנו נראה את הדברים שלו, לאט לאט מתחילים לדבר. הם לא יכולים להסתיר את העניין הזה של אסתר חיות עם העבירות בנייה, אני אומר את זה בצורה מפורשת. אין אחד, אין אחד בארץ שקשור, אם זה עורכי דין מתחום התכנון ובנייה, אם זה מהנדסים, אם זה שמאי מקרקעין, עם מי לא דיברנו? עם יושבי ראש ועדות לתכנון ובנייה, עם עיריות, עוד מעט אנחנו נראה מיד הקלטה מה אומרים ברשויות המקומיות, ואני אספר לכם, דיברנו עם עשרות, הבנו דגימה קטנה, הייתה עירייה אחת שלא ידעה כל כך להגיד לנו, וזה לא הבינה, אבל בסופו של דבר, מחר ניתן לכם תשובות, אבל כולם, כל היתר, עשרות, כולם, אומרות אותו דבר, אנחנו מדברים על האגפי הנדסה ותכנון, הרישוי, הגברת הנשיאה אסתר חיות, צפי עמנו, מה אומרים עלייך, מה אומרים על העבודה, ולפני זה אני רק אדגיש, לקחנו רק קטע קטן מהעבודות שלך, רק עמקת הרצפה והבטון. לא סיפרנו להם על קורות היסוד, כי זה ברור שצריך. לא חידשנו כלום, את פשוט לא יודעת שיש לנו תמונות, לא יודעת שיש לנו חומרים, לא יודעת שיש לנו סרטוטים. יש לנו את השמות של הקבלנים, מספרי טלף, הכל יש לנו. לא, הסתרנו אותם, לא רצינו, זה לא העניין, אין לנו עניין פרטי. ובביתך, את יכולה לעשות מה שאת רוצה. אבל לא בביתנו שלנו. את הרי אחראית על אכיפת החוק, אסתר חיות. את הראשונה. ואם היית באמת אמיתית, אמיתית, ואחת באמת שאוכפת את החוק, והיית יוצאת תותחית, אם היית קמה ואומרת, תפסו אותי, מצטערת, זה קורה, ראינו אנשי ציבור בעולם שעשו את זה, ואני הולכת הביתה. כי שם מקומך, את לא יכולה להיות בתפקיד נשיאת העליון, את לא יכולה להיות שופטת, את לא יכולה להיות שום דבר שקשור במערכת הזאת, כי העבירות האלה שעברת הן עבירות בנייה. קורות יסוד בכלל, ואני לא רוצה לדבר על התגובה שלך, אסתר חיות. השקרית. התגובה שלך השקרית. אתם נדבקים אחד מהשני. מנדלבליט מדביק אותך בשקרים, ליד בנרי מדביק. אתם כולכם נדבקים בנגיף השקר שתפס את מערכת המשפט בישראל. כשאמרת לנו שאין שום נגיעה בשלד. אז אולי אני לא מבין בבנייה. בזכותך למדתי קצת. אני לא מבין בחוק, אולי. אני לא מבין ברלסים, פלחים. וואלה, למדנו כל כך הרבה מילים. לא מבין. אבל שאלנו. אבל את יודעת מה לא שאלנו? ראינו בתמונות. קורת יסוד, פשוט, הורידו. עוד מעט אנחנו נראה את הסרטוטים מהמהנדס שלך, אומר. המהנדס שלך. חבר של דודי בעלך, אנחנו יודעים הכל. הכל, לא אמרנו עוד כלום, אנחנו יודעים עוד הרבה מעבר. הנשיאה חיות, את ביצעת עבורות בנייה. היית חייבת לקבל היתר בנייה. אומרים את זה גם בעירייה שקשורה אלייך, עיריית תל אביב. אומרים את זה גם ברשויות מקומיות אחרות. בואו נראה על קצה המזלג, מה אומרים רק על העמקת רצפה והוצאת הבטון, לא מעבר, רק על זה. בואו נראה. אנחנו רוצים להעמיק את הרצפה ולהוציא את הבטון. זה אמור להגיע לקורות היסוד. רציתי לדעת אם אני צריך יותר בנייה בשביל דבר כזה. שנייה רגע, טוב רגע, שנייה.
מני. הלו? כן. לפי דעתי כן צריך יותר בנייה, להיות שינויים קונסטרוקטיביים. הרצפה היא קונסטרוקטיבית, יש הרי עמודים גם שבבית ויש להם השפעה על הדברים האלה. כן. האומנם זה ילך בהליך מזורז יותר, כי אין שטחים. כך או כך תצטרך יותר. השאלה, האם שטחים או בלי שטחים? הליך מזורז, הליך רגיל. אני חושבת שכן. אני חושבת שאתה צריך, כן. מה מהנדס אמר לך? שהוא יכול לעשות את זה? הוא יכול בטח, הוא אמר לי, אבל נשאול קודם אתה צריך לזה היתר, ברור שאתה צריך לזה היתר. אפילו שזה בתוך הבית? ברור. ברור. לא אנחנו אומרים, וזה רק על העמקה. ברור, ברור חיות, ברור, ברור, ברור. גם את בתגובה שלך כתבת, יש מהנדס, אומרים לך, גם עם מהנדס, מה קשור מהנדס? מה, את יודעת לבד לעשות את זה בלי מהנדס? כי אם כן, אולי באמת מתאים שתלכי לתפקיד הזה, ולא לתפקיד שאת נמצאת בו. כי שם צריכים להיות נקיים. ואני מה לעשות, כשמישהו מוסר לי תגובה כזאת, שלא תואמת את התמונות שאנחנו מחזיקים, אני כבר לא מאמין לשום פסק דין שלו. לא מאמין. אומר את האמת, קשה לומר. נשיאת העליון, אני יודע, באמת התפקיד מחייב, מחייב אותנו גם לנהוג בהתאם והכל, אבל כשאני יש לי את מחזיק את החומר הזה, מחזיק את החומר הזה, תראו לנו רק עוד שני קטעים, תסלחו לי רגע כי זה חשוב באמת להראות את זה, תראו לנו פה את התוכנית קונסטרוקציה הזאת, את האימייל, את האימייל הפנימי, יש לנו המון אימיילים, אגב עשרות אימיילים, לא את זה התכוונתי, אבל הנה את זה, תסתכלו רק מה כתוב כאן, מה מהנדס שלה ובהתכתבויות הפנימיות, אתם רואים תוכנית קונסטרוקציה. אתם זוכרים מה אמרו לנו בעיריית ירושלים פה של הרי קינג הרגע? מה אמרו? רצפה קונסטרוקטיבית. יעני שנוגעים בקונסטרוקציה צריך יותר בנייה, גברת חיות, צריך. מה לעשות? עכשיו תראו את התמונה הקודמת עם הקורות יסוד. כן, אסתר חיות, זה לא סרטוט שלי, אני לא מבין בזה. זה סרטוט שלך, מהאימיילים הפנימיים שלכם, ההתכתבויות של אלה שעשו לכם את העבודה. מה כתוב כאן? קורת יסוד קיימת להריסה. ומה סיפרת לנו? מה סיפרת לנו? לא נגענו בקורות יסוד. לא נגענו בשלד. על מי את עובדת? אבל נגיד, תגידי לנו, שתוכנן בסרטוט, אבל לא קרה. אבל יש לנו תמונות. נפלת גם בתמונות. וגברת חיות, לא הראינו עוד כלום. לא הראינו עוד כלום, כי אנחנו מחכים לנפילה הבאה. אנחנו לא מאלה ששמחים לעד, ורצינו שהכל יהיה ככה קשורה, ותודי ותגידי, לא ידעתי שגם זה לא פותר, אבל נגיד, אבל למסור לנו תגובה שלא תואם את המציאות, ואף אחד במדינת ישראל לא מזדעק, לא מזדעזע, מה קורה פה? הרי אתה אריה קינג, אם היית עושה עבירות בנייה, היית עגבניות, לא סגן ראש העיר ירושלים. בועז, צריך להבין, יש פה עורך דין, זאת עבירה פלילית. עבירה פלילית, עבריין בנייה הוא עבריין פלילי. יש לנו פה נסיעה שמשתמע מפה שהיא עברה עבירה פלילית. זה עזוי. לא יודע מה השלב הבא צריך להיות פה. מה עושים עם גברת? אין שלב הבא, כי הכל נעלו אותנו. עורך דין בן גביר, אתה מחייך, אתה כבר לא יודע מה לעשות. אני אומר, אם תרצה לבנות במערת המכפלה, מה אני לא תיתן לך? מה שאנחנו רואים לנגד עינינו זה באמת קריסת כל האמון ברשויות החוק. וזה אגב, התחקיר המדהים שלכם על אסתר חיות, זה רק הטפח, פרומו. קצת ממה שאנחנו רואים כאן. לא, אנחנו, זה לא פרומו, כבר ראינו את זה. ראינו את זה בליעד בן ארי, ושמענו איך מנדלית מדבר, והוא עשה עבירה, וזה עשה עבירה. ובסופו של דבר, מה שקורה, שכל אלה שהם אבירי שלטון החוק והדמוקרטיה, ויושבים בבית המשפט ומטיפים לנו, ומדברים ודורשים חוק ושלטון חוק וצדק, מסתבר שמה שנקרא, אחד בפה, אחד בלב, כל אחד עושה מה בא לו, איך שבא לו, וזו שערוריה מאוד גדולה. אגב, אני לא חושב שבגלל דבר כזה אסתר חיות צריכה ללכת הביתה, אני כן חושב שהייתה צריכה כאן לתת איזשהו דין וחשבון לציבור, ואני כן בטוח שברגע שהיא נותנת לכם תגובות ומסתבכת בשקרים שלה, בכל מיני אמירות שהיא אמת, זו הבעיה הקשה. כמו שאמרתי, אם היא הייתה באה ואומרת, יש כאן... הייתי, לא ידעתי, לא מוכן, כמו ליד בנארי, לא יודעת. אני מקבל את זה, אני לא שופט... גם זה לא, גם אנחנו לא מאמינים. כן, זה גם בעייתי, אבל אני לא שופט אדם שהיה בא ואומר, בצורה הכי ישרה והכי ברורה, עשיתי טעות, אני מבין את זה. הבעיה הקשה שלי, זה ההתנהגות שלך. יש שם קורת יסוד שהורידו אותה ב-60 סנטים. אגב, אני רק את הקטע הקטן הזה,
מהתגובה של חיות, כך היא אמרה לנו אתמול בקטע של הקורות יסוד, אני קורא מתגובתה, וזו תגובתה אגב, לא תגובת מערכת בתי המשפט, תגובה שלה ושל בעלה, ואגב, זה אני מציין לשבח, כי יכלה להתעלם לעשות מעשה ליד בנארי, תפנו למשרד המשפטים, משרד המשפטים תפנו, אנחנו לא מתעסקים בפרטי שלה, היא יכלה לעשות את זה הנשיאה חיות. אז קודם כל שפו על זה שהיא הגיבה ופרטה, אמנם פנינו ביום חמישי, קיבלנו תגובה ביום ראשון, אבל הכל בהסכמה, ארוך מאוד, תגובה מאוד ארוכה, יש לה עוד חלק קטן שאנחנו נדון בו מחר, כי הוא מעניין לא פחות, תעקבו מחר, אבל באחד המשפטים שלה, שהיא מתייחסת לקורות יסוד, כי שאלנו אותה במפורשות האם פגעת בקורות יסוד, כמובן היא לא ידעה שיש לנו תמונות, לא ידעה שיש לנו סרטוטים, לא אימיילים, לא ידעה כלום. מה אנחנו מנחשים, מקבלים מידע, מי יודע, מי יכול להיכנס אליי הביתה, הרי בחוץ לא נתנו לו לצלם. כשנכנס אליי הביתה, נכנסנו. טוב, וכך היא אמרה, אני מצטט, לא הייתה הסרה של היסודות המקוריים, ולא הייתה כל פגיעה או שינוי בשלד. אז או שהתמונות משקרות, או שהמהנדסים משקרים, אבל אינו. התמונות לא יכולות לשקר, חיות. לא הייתה הסרה של היסודות המקוריים, ולא הייתה כל פגיעה או שינוי בשלד. מה אני מנדלבליט? מה אני ליאת בנארי? מה אני הגליקמנים שלכם? מה אתם מתחמנים אותנו? מה אתם משקרים? ועוד ממציאים לנו שלא צריך היתר בנייה. עכשיו בתגובה הזאת אתם גם מבינים, כי אני שאלתי אותה על היתר בנייה. בתגובה הזאת שאומרת לא הייתה הסרה ולא הייתה כל פגיעה בשלד, היא מבינה, היא יודעת שעל הרי קורות יסוד ושלד צריך היתר בנייה. זאת אומרת, כאן בתגובתך, הגברת אסתר חיות, השארת לנו שאת יודעת שצריך היתר בנייה, למה שעשית. שימי לב, את כתבת, לא אנחנו. כן, כן, עיריית ירושלים שלך גם, הוא מדברת על הדברים דומים. אני מדמיין את היועץ המשפטי של עיריית ירושלים, שמגיע לדון בערעור של איזה אזרח, תושב ירושלים, על עבירת בנייה, ובמקרה או במקרה יושבת הגברת חיות שלה בראש ההרכב, וכאילו, מה עובר לפרקליטים שעכשיו יעמדו מולה, כשהם באים ובנים את בצד התובע, המערער מצד האזרח או מצד הרשויות, מה הם חושבים לעצמם? הגברת הזאת היא נגועה בדבר הזה, נכשלה בדבר, והיא עכשיו באה ותקרוץ דינו של זה, או תעמוד לצידה של העירייה. כל אחד שצריך יכול לבוא עכשיו לבית המשפט, נכון, אדון בן גביר? עם עבירות בנייה, אגב, יש לנו מישהו שהעמיק רצפה, ויש לו כתב אישום. יש לו כתב אישום, חיות, מה נעשה? גם מה צריך לקבל? ואגב, כל העבירות שלה בוצעו, 2018, בעת שהיא נסיעה. זה לא מושב חירות, 16 שנה אחורה, איך אומרים בגשה, 30 שנה לך תזכור, למרות שהיא זוכרת, כי מי שעבריין, עבריין בנייה יודע. חירות, ראש עין, לא יודע איפה עוד, אולי כן, אולי לא. מה שאנחנו יודעים, יודעים, מה שלא, עוד נבדוק, לא לדאוג, אנחנו בודקים הכל. ויש עוד בדרך, עוד דברים מעניינים. אבל כבוד הנסיעה, עשית את זה בביתך. 2018. עשית את זה בביתך 2018. בזמן שאת נשיאת העליון. בזמן שהבודקה של המשמר שמה, משמר בתי המשפט שומר על הבית שלה, זה בא אחד משבעה סמלים, ובוודאי שומרים וצריך לשמור והכל. והפועלים שם, סליחה, המאבטחים שם חיות, היו גם אלה שבדקו את הפועלים. נכנסו שם פועלים, בין השאר ערבים, בדקו אחד אחד כל בוקר מבא, בכלים, הכל, עשו שם עבודה, האמיני לי, אני יודע יותר טוב מהבית שלך מה קורה, מה שרת יודעת, בוודאי בתמונות האלה מלמטה, אבל חצבת בשלד, הסרת עמודים, פגעת בקורות יסוד, חצבת, ועוד משהו, שאנחנו אפילו לא נוגעים מרוב הדברים, עקומה אצלך בקרקע, עקומת הקרקע, גדלה מ-315 ברוטו ל-315 נטו, איך אני יודע? גם בתמונות, גם בסרטוטים. מי לא יודע? עיריית תל אביב. מי לא יודע? פקחי עיריית תל אביב. מי לא יודע? מי לא יודע? אחד יודע. הכל לא יודע, כן. בועז, אותי מטרידה גם, אבל אולי יותר מכל החשיפה הזאת, השתיקה. השתיקה של כל, אתם קראתם בשידור, ראיתי את השידור שלכם, דגים, ככה כינית את כל אותם פוליטיקאים. זה אגב לא רק פוליטיקאים, זה הרבה מאוד, כל מיני גופים וכל מיני, בוודאי כלי תקשורת שלא רוצים לפרגן לערוץ 20. מי שיש לו אינטרס פוליטי. על החשיפה המדהימה. אבל באמת אתה מצפה מפוליטיקאים במחנה שלנו, לבוא ולדרוש
מהנשיאה חיות איזשהו מצפה סוג אני של כן. נפש. אני אומר לך עוד פעם, אני אומר לך עוד פעם, אני לא מצפה מכולם, ואני לא מצפה מאסתר חירות לבוא ולהתפטר מחר בבוקר. אני כן מצפה להציף את זה. אני כן מצפה להעמיד את זה בסדר יום ציבורי. אני כן מצפה שיהיה כאן איזשהו דיון. אני כן הייתי מצפה לאיזשהו הסבר של הנשיאה. אני כן הייתי מצפה לפוליטיקאים שדורשים דין וחשבון. אתה רואה בכנסת, חוץ מבצלאל סמוטריץ', באמת אחד ששותקים, ואתה לא מבין למה. עכשיו, בסדר, אני עורך דין, אני מחר יכול להופיע אצל כבוד הנשיאה אסתר חיות, זה יכול ליצור איזושהי נעימות מצד אחד. מצד שני, אבל יש עקרונות. יש עקרונות, ואסור לחתול העקרונות האלה, ובוודאי פוליטיקאים, שהם צריכים לשמש מופת ודוגמה לכולנו. איפה הם? איפה הביקורת? איפה השאלות? איפה הספקנות? איפה הדרישת דין וחשבון? הוא לא רואים את הדבר הזה? נפתלי שואל אותי אם יש לי עורך דין טוב. איתמר בן גביר. סוללה. איתמר בן גביר יבוא לדיון ויגיד לה... סוללה של עורכי דין יש לך. טוב, חברים. אגב, אני חייב להגיד משהו. אני באופן אישי, אני פגשתי את הנשיאה אסתר חיות בכמה מפגשים בלשכת עורכי הדין, יש כל מיני טקסים וכל זה. אישה מאוד מאוד נחמדה. כן, לא, זה אני... ומותר לה לעשות שיפוצים בבית וגם להרוס את הבית. אם יש יותר? אני אומר לזכותה יאמר, אישה באמת עם סבר פנים, אישה שהיא בת שיח, אפשר לדבר איתה, לא איזה אחת שאתה עם בגדל שן. ודווקא בגלל זה, האכזבה שלי על הממצאים שלכם, עוד יותר גדולה. עוד יותר גדולה. אנחנו ככה רצנו עם ההפסקה, אבל רגע לפני ההפסקה, רגע כדי שנסגור את הפינה הזה, בואו נראה מה אמר סמוטריץ' הערב בכנסת, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. הנה. ואתמול פורסם שנשיאת העליון, אולי, לכאורה, עברה עבירות בנייה. משהו יקרה מזה? מישהו יקרה אותה לסדר? יכנסו את הוועדה למינוי שופטים? אתה יודע, את הוועדה למינוי דיינים, כדי לדון בהמשך כהונתו של הראשון לציון, זה יכנסו. מישהו יכנס את הוועדה למינוי שופטים כדי לדון בשאלה אם אסתר חיות יכולה להמשיך להיות נשיאת העליון אחרי שעברה עבירות בנייה? אם? ואולי אמרה, נתנה תגובה לא מדויקת עובדתית? מה אתה אומר, אדוני יושב הראש? יעשו דבר כזה? נכון שלא יעשו? נא לסיים. זאת הסיבה שאתם פשוט מיותרים את הממשלה הזאת, מנהלים המשפטנים. תודה. אשר חבל על המשכורת שאתם מקבלים. לכו. מעניין אם סמוטריץ' קיבל היתר לומר את הדברים. מעניין אם הוא קיבל היתר. טוב, סמוטריץ' צריך היתר, לא? לא צריך היתרים בישראל. מי צריך היתר? אז אולי צריך הפסקה? צריך. אותי לא שואלים. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, כאן עוד מעט כבר מחצית התוכנית מאחורינו. מצטרף אלינו הרצל חג'אג', ידידי, חברי, אוהב אותך מאוד, אתה יודע. משפחה גם. כן, משפחה, כל עם ישראל זה משפחה. על הכל למה. ולצערנו הנסיבות של ההיכרות לא היו צריכות להיות כאלה. בשום מקום נורמלי בעולם זה לא צריך לקרות, גם במקום לא נורמלי. דברים כאלה, שיר זכרה לברכה שנרצחה בפיגוע. הקשה, הנוראי הזה בארמון הנציב, אבל מאז אתם... קמתם על הרגליים, אם אפשר לומר את זה כך, אבל כדי לסייע לעם ישראל וכדי למנוע מקרים כאלה. פשוט למנוע. והיום אני רואה סרטון מרתיח שלך מול עורכי הדין של המוקד להגנת הפרט, איך שזה נקרא, כן? נקרא לזה גם הגנת המחבל בחלק מהמקרים. אך ורק הגנת המחבל. עוד מעט אנחנו נפרט את זה, אבל בוא נראה רגע את הקטע הזה שלך היום מול עורכי הדין. הנה. אני מהצד של אלה שהחבר'ה שלך רצחו אותם, את הבנות שלהם. הבת שלי נרצחה על ידי מחבל שאתה מייצג אותו, שהמוקד להגנת הפרט מייצג אותו. הנה שנער, עורך דין שנער מהמוקד להגנת הפרט. הם חיים מכסף גרמני, ממומנים מכסף גרמני. גרמניה ממשיכה לרצוח אותנו, לתת הגנה לרוצחים שלנו. הנה מיכאל ספרד, עורך דין הדגול. וזה, אני הנה פה. וזה יונתן שנר, זה שנר, דניאל שנר. אלה כולם מקבלים כסף מגרמניה, מהאיחוד האירופי. 15 מיליון שקל בשנה, תקציב שלהם. 15 מיליון בשנה. 15 מיליון שקל בשנה, גרמניה מממנת אותם. האיחוד האירופי, הרשות הפלסטינית, אלה היהודונים, היהודונים החדשים, אלה חיים, נותנים קורנפלקס לילדים שלהם, שמעורב בדם של הילדים שלנו. הרצל, אתה רואה, אתה נמצא במקום, אתה רואה את עורכי הדין, אתה מבין מה הם עושים, אתה מבין על מי הולכים להגן, מה עובר לך כאן? הבת שלך חיילת,
אני יודע שאם הם לא היו נותנים הגנה כזאת למחבלים, וזה בהתנדבות, הם מקבלים כסף. אבל המוקד להגנת הפרט נותן למחבלים ולמשפחות שלהם הגנה בהתנדבות, בחינם לגמרי. אם הם לא היו קיימים, אני בטוח שעוד עשרות ישראלים, ואולי גם שיר שלי, הייתה בחיים. הם יותר גרועים מהמחבל שלוחץ שמתאבד לבד. הם יותר גרועים מהמחבל שלוקח סכין, כי הם גורמים למחבל הבא לקבל הגנה לו ולמשפחתו, כזאת שהוא לא יקנה בהרבה כסף. אם המחבלים, המשפחות שלהם, היו צריכים ללכת לקחת עורכי דין בתשלום, ועורך דין בן גביר יכול להעיד כמה זה עולה, והיו צריכים למכור אולי את הבית שלהם, או את המכונית שלהם, או לקחת הלוואות, אני לא יודע מאיפה, בשביל להגן על עצמם, המחבל הבא שיושב בבית ורוצה לעשות פיגוע, היה חושב פעמיים אולי לעשות פיגוע. אבל שהוא יודע שאלה, היהודונים האלה, ממש ככה, באים אליו למחרת בבוקר אחרי פיגוע, ופורסים לפניו רשת של שירות עורכי דין, והם ברמה גבוהה, אני אומר לכם, שמים בכיס הקטן את כל העורכי דין של המדינה שלנו. אנחנו רואים אותם, מי שחושב שזה פעם ראשונה, הוא טועה. אנחנו אתמול היינו בבגץ, הם היו שם. הם היו בדיון היום, לא ב-11:30, גם ב-9 בבוקר, על שחיילים יצטרכו צו מבית משפט כדי להיכנס לבתים. הם כל היום שם, הם מעסיקים את המערכת עם אלפי עתירות בשנה. זה עולה לנו, אני ואתה משלמים את זה. כי הם לא, הבגץ איתם ביחד, לא נותן להם הוצאות משפט. הם משלמים איזו אגרה קטנה, ולא משלמים, בחיים לא נותנים להם הוצאות משפט. אם מישהו מהימין יבוא, ייתנו לו הוצאות משפט. 10,000 ו-15,000 שקל. להם לא נותנים, חוסרים להם. אני רוצה לתקן אותך. תראה, אמרת כאן עורכי דין ברמה גבוהה וכולי. יש שם כמה כאלה באמת שברמה גבוהה. רגע, שנייה, מיכאל ספרד, אני מכיר אותו באופן אישי. היה עוד כתב בכל העיר, שאני הייתי פעיל. יצא גם גופים כמו שוברים שתיקה, פעם קיבלתי ממנו מכתב מהם. כן, שמאל קיצוני, אבל הוא באמת ברמה גבוהה. יש שם כאלה שהם לא רמה גבוהה ולא נעליים, אני אגיד לך מה הסיפור. בנימין, הסיפור זה שבית המשפט, שבית המשפט שיושב, נותן להם, נותן להם. פעם אמר לי מיכאל ספר, פעם אמרו לי החבר'ה שלו, והוא עצמו גם אמר את זה, זה מגרש ביתי שלנו. זה המגרש הביתי שלהם, של האבא שלהם, של האמא שלהם. זה הסיפור. עכשיו אני אגיד לכם מה הבעיה בעורכי דין, אני לא, שוב, לא רוצה להתייחס ספציפית, וגם לא מדבר על הארגון הזה ספציפית, אבל אני אגיד מה הבעיה בעורכי דין כאלה, שחלקם באמת לייצג, בסדר, עורך דין צריך לייצג, אומרים, כל אחד שיצא כל אחד, אני נגד זה גם, אני בחיים, בחיים, בחיים לא הייתי מעלה על דעתי לייצג מישהו נגד העם שלי, אבל עזבו את זה שנייה. הבעיה שלפעמים חוצים את הקווים. הם חוצים את הקווים, היה אחד, טריק ברגות, שייצג כל מיני מחבלים. הוא מחבל בעצמו. והוא הלך לעשות פיגועים. היה עורך דין בבוקר, מחבל בלילה. עכשיו אתם יודעים, כשאני רציתי להיות עורך דין, אמרו לי, בן גביר, יש לך תיקים על הפגנות, לא משנה שואלי, 46 זיכוי מספר סים במדינת ישראל. הייתי צריך להילחם ולאיים בעתירות ולהפוך את העולם כדי שיתנו לי להיות עורך דין. ולעומת זאת, אתה רק ברגו את המחבל הנבל הזה, נהיה עורך דין, הלך לעשות פיגועים. יש לך סוג מדינת ישראל ואתה לא מבין מאיפה. מאיפה הטמטום לתת לאחד כזה להיות עורך דין? אין ספק שהגיבוי, איתמר, שאתה מתאר לגבי אותו עורך דין מחבל, זה גם מה שאנחנו רואים במערכת המשפט באופן כללי. כמו שגם אתה אמרת, דייקת. הם מגיעים, אתה יודע, כשאני ניגש לעתירה, אתה לוקח פה בחשבון הוצאות עורך דין, נכון. צב לו הוצאות שבית המשפט נותן לך בראש, והם באים בפרילנס, כאילו הם יודעים, אין חשש, לא תצא, לא צריך לעשות פה איזה עד סטארט. אין איזה עניין בחוק שאומר שעל טיפול משפטי תשלם משהו? שיקול של השופט. יש איזה עניין כזה, לא? אני אגיד לך יותר מזה. יש עניין שעל עתירת סרק פוסקים הוצאות, ואמר כאן הרצל דבר נכון, שזה ארגוני ימין, פוסקים 20,000, 30,000, 15,000. אנחנו רואים גם מהתיאורות נגד נתניהו. מגישים עתירה אחרי עתירה. אף אחד לא פוסק נגדם. אבל שוב, אין איזה עניין כזה באמת עם כסף שצריך לשלם לעורך דין? לא. בחוק אין שום דבר כזה? לא, יותר מזה. אתה רוצה אני אגלה לך משהו? אני רוצה להיות מתנדב. אם אני רוצה לקחת פרו בונו ואני לוקח תיקי פרו בונו, כמו שאתה יודע, אז מה, מישהו יכול להגיד לי, אל תייצג? בוא, אני רוצה לך עוד משהו. גם כשהם מגישים, כשהם יגישו עתירה, בכל נושא, במקום שמות ערבים, תשים שמות תחתוף. יהודים, הם יקבלו, המדינה צריך להגיב תוך 3 ימים, 7 ימים, אם זה אתה, ייתנו למדינה 7 חודשים, במקרה הטוב. כלומר, כל ההתייחסות... בסוף גם הוצאות. לא הוצאות וכדומה. כל ההתייחסות של מערכת המשפט כלפי הנבלים האלו, שהם עומדים מצד המחבלים, זה דבר שמקומם כל פעם שאתה מגיע לבית משפט העליון, וגם בשאר בתי המשפט. אתה יודע שסתם דוגמה, לאה צמל, עורכת הדין המפורסמת שלהם,
כן. על חשבון מי מייצגת אותם? דרך הסנגוריה הציבורית, אני ואתה משלמים. מחבלים, אני לא מדבר רק, תגיד מי שאתה יודע מה, מחבל ממזרח ירושלים, גם מחבלים מהרשות, שאין להם איזה, היא מייצגת אותם על חשבוננו. אגב, זה שערוריה שהסנגוריה הציבורית, אנשים מגיעים עם וולבו, עם שברולט לבית משפט, יודע, כולם נצנצים והכל, במיוחד המחבלים האלה מסתובבים שם כמו אני לא יודע מה. הסנגוריה מייצגת אותה. מי זה המחבלים? אני מדבר על מחבלים שמייצגים, שבאים לבתי משפט, כאלה שזורקים אבנים. עורכי דין שמייצגים מחבלים, אתה מתכוון. לא, כאלה שזורקים אבנים. אלה שעשו כל מיני מעשים, אתה יודע, אלה שרוצחים עוד יושבים בכלא עד העסקה הבאה, אבל יש כל מיני כאלה שעשו כל מיני פשעים לאומניים, מסתובבים בבית משפט, מגיעים לבית משפט עם מכוניות יוקרה, עם בגדי יוקרה, וכמו שאמר עצב, וזה נכון, הסנגוריה הציבורית מייצגת את חלקה, זה פשוט שערוריה, לא נתפס. יש לנו מסמך בחמש שנים האחרונות מעל 20 מיליון שקל שולמו לעורכי דין שמייצגים מחבלים, חלקם תושבי ירושלים, חלקם מהשטחים. על חשבון אזרחי ישראל. כן, הרצל, תגיד לי רגע לסיום. כן. מאיפה אתה שואב את הכוח? אני רואה אותך בכל כך הרבה פעילויות. אתה מסתובב ברחבי הארץ, אתה מגייס הורים שקולים. הפורום שלכם עובד. מדהים. אם אפשר להגיד, אתה יודע, קשה להגיד את זה משפט, את המשפט שאני אומר, אבל הוא שוקק חיים. כן. שואב את החיים שלו מהילדים שעבדו. אני יכול להגיד לך קודם כל שזה אני ומירב ביחד, אנחנו ממש כמובן. כמו צמד שכל אחד מאיתנו פועל מכיוונים אחרים וביחד ודוחפים כל הזמן קדימה, הפורום שלנו נותן הרבה כוח. רואים אותה לא מעט גם כן בכל האירועים. כן, אני עושה לפעמים יותר, הרבה יותר ממני גם. עבודת קודש. כן, ואני רוצה להגיד לך, הכוח שלנו הוא אך ורק מגודל העבדה. אני יודע מה איבדתי, מירב יודעת מה איבדתי, אני חושב שעם ישראל לא יודע מה איבדנו. מה אנחנו, אני מסתכל אני יודע מעט שלי. וזה המון. ילדה מדהימה. עקשנית, שהצליחה, ואמרו כבר, פרצה כל תקרת זכוכית בעצמה. היא לא הייתה איזה גאונה, הייתה אחת שעבדה קשה, והגיעה למקומות מדהימים ב-23 שנים. מקומות שגם גאונים מתקשים להגיע אליהם, ואני יודע על מה אני מדבר. העבדה שלנו... כל בנושא הצבאי ועוד דברים. והיא כל כך הייתה עקשנית, ואנחנו יודעים שהיא עד עכשיו כועסת שהיא לא פה. וזה נותן לי את הכוח. אני תמיד אומר, אני מרגיש אותה על הכתף שלי. אני יכול להגיד לכם משהו קטן. היה איזה פעם שמירב הלכה לאיזה כנף של שמאלנים. אני לא יכלתי ללכת איתה, והיא הייתה לבד שם, והיא לא חששה, אבל זה היה פעם ראשונה, והיא רצה לקום ולתקוף, זה היה משהו עם תיכון בתל אביב, שהיה שם התאספות של זה. אמרתי לה, תחשבי ששיר על הכתף שלך, שיר איתך, והיא קמה ודיברה שם חבל על הזמן. וזה מה שנותן לנו את הכוח, והרצון למנוע משפחות כמונו. הרצל, לפני שנצא להפסקה, אתה מאמין שיהיה כאן שינוי? בדברים האלה, כי בוא נלך כמה שנים אחורה, זה היה קורה לנו מעל הראש, אפילו לידענו. היום אנחנו לפחות יודעים ומתעמתים. אתה מאמין שאנחנו נלך לדעות? אני מאמין שכן, אבל אנחנו צריכים יותר כוחות מעם ישראל, מאזרחי ישראל. ונבחרי הציבור בעיקר. כי השינוי, אני הולך לבגץ, אני קורא לזה מלחמות קטנות. מלא מלחמות, דיונים. אם יבואו מלמעלה, פעם אחת ולתמיד, ויחזירו את בגץ, אני לא רוצה שהוא יהיה איזה ימני קיצוני. אני רוצה שהוא יהיה צדק, אמצע. יחזירו אותו לפרופורציות הנכונות, שישפוט אמת, ולא ייתן כוח לקומץ קטן של שמאל שממומן על ידי אירופה, שעדיין מנסים להשמיד אותנו פה, אני מאמין שאפשר לתקן, אבל צריך לתקן מלמעלה, את בגץ, את בתי הדין לערעורים, החבר'ה האלה, שהיהודונים האלה, העורכי דין האלה, נמצאים בבתי דין לערעורים, שאנחנו הולכים על הגירוש של המשפחה של המחבל שלנו, הם יושבים, הם לא קמים בכלל מהשולחן, כי יש להם דיון לפני, יש להם דיון שלנו, יש להם דיון אחרי, הם מעסיקים את בתי המשפט שלנו, מוציאים להם את הנשמה. אם המשפחה שכולה לא הולכת ויושבת על המשפט שלה, הם נותנים מה שהמחבלים רוצים, פשוט מה שהם רוצים. אם אתה יושב, יש להם בעיה עם זה. הרצל חג'אג', תודה רבה ותודה על כל מה שאתה עושה. תודה לכם. יחד עם כל ההורים השכולים. תודה, תודה. אנחנו חברים נצא להפסקה קצרצרה, מיד אנחנו חוזרים עוד כמה נושאים סופר דופר מעניינים, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, תודה רבה שאתם איתנו ויש כאן לא מעט צופים. נפתלי כותב עוד פעם הפסקה, תהיה עוד אחת. מה אתה דואג? לא לדאוג, אנחנו לא שורחים את ההפסקות, צריכים לנוח. אריה, יהודי פשוט, רוצה לבנות. ומה? לא נותנים לו? והוא יהודי. בועז, הוא יהודי. תסביר. שם יהודי, וייס. זה עושה רע לביבי. ביבי נתניהו, ראש ממשלת ישראל, לא רוצה שיהודים יבנו? תסביר, תסביר, על מה מדובר?
מדובר על שטח בבעלות יהודית מלפני קום המדינה. שטח ששייך ליהודים. זאת אומרת, אין עוררין על השייכות. אין עוררין, רשום בטאבו מימי הבריטים, ירדני ועד ימינו. באזור הזה מותר לבנות. מסביב גם בנו, ערבים בנו. בשנים האחרונות. אוקיי. היום בונים, הייתי שם היום. ומה רוצה היהודי לבנות שם? הוא רוצה לבנות שם מתחם מאוד גדול. זה עשרות דונמים שיש לו. שטח שמה? שלוש מיועד לבנייה. אוקיי. הגיש בקשה לעירייה. העירייה, מהנדס העיר, כותב בצורה הכי ברורה, מסמך, אומר, אנחנו ממליצים על הבנייה. הביא זה לוועדה של עיריית ירושלים, ועדה לתכנון ובנייה, ועדה המקומית, ועדת המשנה לתכנון ובנייה, היא גם מאשרת בפברואר 2019. ומאז, הארצית? ועדה המחוזית מקבלת הנחיה לא לדון. פשוט לא לדון. ממי מקבלת ההנחיה הזאת? תנחש ממי. לא, אתה אומר ראש הממשלה, מה? ראש הממשלה מתקשר לוועדה, אומר לה לא? כן, כן, כן. יש החלטה מימי עמידור, לצערי הרב, שהוא היה ראש המלל, כל תוכנית בנייה במזרח ירושלים, צריכה לעבור אישור דרך משרד ראש הממשלה. הם הפכו, זה בניגוד לחוק. כי החוק תכנון ובנייה... ולמה שלא יבנה שם יהודי? כי ביבי לא רוצה יהודים. למה? תסביר לנו את השטח, מהו ולמה? ביבי בפועל, במשך למעלה מעשור, וכדאי שנפנים את זה, אנחנו, אנשי הימין, בראש מחנה הימין עומד בן אדם שמקדם את חלוקתה של ירושלים. עובדה. הוא מונע מיהודים בנייה. עובדה. הוא מעודד ערבים בנייה, לאש ערבים יבנו, הוא מונע משכונות מסוימות כניסה של יהודים אליהן, כולל כניסה של משטרת ישראל אליהן, ואחד הדברים שהוא חושש מהם, זה שיהודים פתאום יגורו במקומות שעד היום לא גרו. ואיך הוא עושה את זה? גם עכשיו, אחרי חיה. כל הסכמי השלום, עכשיו, שידוע שאנחנו לא גם צריכים... גם עכשיו... מתי פנה פעם אחרונה אדון וייס לבדיקת הנושא? לפני שבועיים. לפני שבועיים. וזה ברצף. ברצף. גם אני פניתי. אני פונה, ואו כהן קול ואין עונה. למי אתה פונה? למי שצריך בוועדה המחוזית. לא, אתה אומר נתניהו, אנחנו נפנה מחר בעניין הזה לבדוק... תפנו, שאני אגיד לך... לשכת ראש הממשלה את העניין הזה, מעניין. צריך להבין. אני רואה שאיתה מרקר... בוא, אני רוצה לומר משהו. זה, מה שאני מדבר איתך פה, זה בצפון ירושלים. לך לדרום ירושלים, גבעת המטוס. בחיית ביבי. ב-2015 גדעון סער כשר פנים חתם ואישר את התוכנית, 14295. למה אתה לא נותן... האיחוד האירופי הוא שם עכשיו, הם משליחים מספרד, לא מאיפה? כן, שבוע שעבר, סוף שבוע, תיעדו התושבים. צריך להבין, אנשים לא יודעים. כן, ראיתי את זה. בגבעת המטוס גרות משפחות יהודיות. גרות, יש בית כנסת, יש מקווה. אבל ביבי לא נותן ליהודים. עכשיו, לפני הבחירות, מה אמר ביבי? הלך שם, הצטלם, אמר, אני אבנה ביום ירושלים, במרכז הרב, בחגיגות שם. יש לי את זה מוקלט, הוא אומר, כבר בונים בגבעת המטוס. פשוט שקרן. וזבו לקריית ארבע? אני יודע למה אתם עושים לי דז'אבו, כי כשדיברו על שעוצמה יהודית תפרוש, אז קיבלתי מסר מלשכת ראש הממשלה. מה הבטיחו לי? הרי רציתי שיפנו את חאן אל-אחמר, אמרו לי לא יהיה. רציתי שיפציצו את עזה, לא יהיה. שנות את מערכת המשפט, לא יהיה. אבל אז אמרו לי משהו. אנחנו נבנה בגבעת המטוס. חברים יקרים, חברים יקרים, אני מאשר שהמסר הזה אמיתי. מאשר. יודע. משפט שאני רוצה. ולא ממך. כן. יודע איזה פספוס. הרי בכל השנים האחרונות יש את טראמפ. זה הדבר הכי נוח. לא לבנות בגבעת המטוס, לא לבנות במרכז ירושלים, אלא לבנות יחידות דיור ביצהר ובחברון, ואני לא יודע איפה. אנחנו מפספסים. אומרים לי שלמישהו נפל המיקרופון. לא, כמסו, צדחו, חברים, לילה, גדר טוב, יאללה. מפספסים את ההסתדרות. כן, אצלו, שמרו אותו בכלל. איך יכול להיות נפל לי המיקרופון? שמרו אותו? אבל עד שאיתמר יחזור לדיבורו, אני רק רוצה לומר דבר כזה. אנחנו באמת שבועים באיזה קונספט שלא יכול להיות יותר טוב מביבי. ואני אומר לך, בועז, אני חוויתי פה, כמי שפעיל למען היציבות במזרח ירושלים, את אולמרט כראש ממשלה, את ברק כראש ממשלה, את ביבי כראש ממשלה ב-1996, איפה שאני גר במעלה הזיתים, ב-97, ביבי מנע מאיתנו לבנות. מי שישאר לנו לבנות זה אהוד ברק ב-99. כלומר, לכל אורך שנותיו כראש ממשלה, מהקדנציה הראשונה ב-96, ועד היום, ביבי דוגל בתפיסה שיהודים לא צריכים להתגורר במזרח ירושלים. וזה אסון, כי אנחנו נמצאים על הסף, בועז, על הסף של שוויון בין יהודים לערבים. אני חייב להרים לך שאלה של טל גוזלן, שכותב, די, נו, באמת, גם אתה בנט?
אני בחיים יש קשר, לא? אין קשר לבנט. אין לי קשר לבנט, אבל... פעל שואל, נו. אז גוזלן, תירגע. אני לא בנט, לא הצבעתי לבנט, אבל אני אומר לך, בדרך אגב, גם על בנט, כשר ירושלים, יש לי ככה ג'ורה לומר. בנט לא ביקר במזרח ירושלים, למעט תקיעת מזוזה, פעם אחת כי צילמו אותו בעיר דוד, לא ביקר במזרח ירושלים. הוא היה גם אסון כשר לירושלים. אבל ביבי, איפה אתה? כמו שאומר איתמר בן גביר, טראמפ היה פה. איזה תירוץ עוד יש לך? יש לך ראש עיר נפלא כמו משה ליאון שתומך בבנייה, למה אתה לא משחרר את הבנייה הזאת? משה ליאון הרים טלפון ללשכת... אני לא יודע, מה זה? לא יודע, אני שואל. זה לא תפקידו, תפקידו של ביבי נתניהו. תפקידו של ראש עיר, בוודאי תפקידו, לנהל את העיר. אגב, אין חולק, שמשה ליאון מקבל ציון ברחוב גבוה מאוד. על, באמת, חייבים לומר את הדברים האלה. מנהל את העיר באמת ביד דרמה ונכונה וטובה, ואומרים שגם הניהול הכספי שם טוב, אתה יודע יותר טוב ממני, אני לא יודע. זה הדברים ככה שאנחנו בודקים ושומעים, באמת הוא מקבל מחמאות. אבל ראש עיר תפקידו, לעבות את העיר. לדפוק על השולחן כשלא בונים. אני רוצה לראות את האבסוד. כתוצאה מזה שלא בונים בעתודות הבנייה, איפה עתודות הבנייה של ירושלים? במזרח ירושלים, באתרות, במסגד זה, בחומת שמואל, בגבעת המטוס. אז בגלל שלא בונים בשטחים הללו, באזורים הללו, במזרח ירושלים, לאן עכשיו פוזלים? ליער ירושלים. אז רוצים לחרב את עין לבן, ואת עין איתמר, ואת עין חין, את כל האזורים היפים, הצחיחים האלו, היערות שבמערב ירושלים, כל הירוקים, שרבים מהם שמאלנים, מזדעקים על זה שהולכים להרוס את היער, ואני איתם, אבל כשאני אומר להם שמיות, אתם יודעים איפה העתודות, איפה האלטרנטיבה? זה גבעת המטוס, זה אתרות, חומת שמואל, פתאום... זאת אומרת, יש פתרונות. בטח שיש פתרונות, אבל פתאום הם נעלמים. פתאום אין איכות סביבה. צודקים, כן. זה הבעיה. תשים בגבעת המטוס שלט מחר, קריים מיניסטר, תראה, תחילו לבנות. בוא, אני רוצה... לא, אני אומר את זה בציניות, אבל זה מרגיז, זה מרגיז, כי אנחנו מדברים על ירושלים השלמה, אנחנו רוצים לקבוע בשטח עובדות. נכון. כי אחרת קובעים לנו, וכשקובעים לנו עובדות, המשפצת חיות וחבריה לא מכשירים עם הזמן, מלבינים, מכשירים, שמו, אתם יודעים מה, אני נזכר כל הזמן, באמת, זה סיפור, אחד הסיפורים, אתם לא מדברים על זה הרבה, אחד הסיפורים הכי שהרתיחו אותי. בכל שנותיי בעיתונות, אני מ-93, אחד הסיפורים שהכי הרתיחו אותי. לפני כמה שנים, 4 שנים, 5 שנים, עם תנועת רגבים יחד גילינו שלד שבנו ליד סוסיא. מה זה השלד? לא יודעים, לא יודעים, לא יודעים. מסתכלים, בודקים, למחרת, רואים עוד איזה משהו, עוד אבן, עוד זה, מתחילים לעשות בדיקות, מגלים יחד עם רגבים, שהערבים, בכספי איחוד והרשות, מקימים בית ספר על שטח שלנו, כן? לא שלהם. מהרשות מקימים בית ספר, מדרסה, לא? ככה. אין ואקום. פתאום, אחרי כמה ימים, דגל אשף, בום, תלוי שם. עוד כמה ימים, רואים את המשך הבנייה. אני פונה למנהל האזרחי. מה קורה? חבר'ה, הלו, מה, תתעוררו, גונבים פה שטח מול העיניים, הנה עכשיו. לפני שבגץ יכשיר. כי זה מה שהוא עושה. הם הרי שמים מקום כדי שיכשירו להם. הוצאנו, בעקבות הפנייה למחרת, הוצאנו צו הפסקת עבודה. מה קרה עם הצו הזה? תיירה. תיירה, גם לא תיירה. במקרה הטוב תיירה. תיירה. מגרסה, אמא שלה מגרסה. שבוע אחרי, כיסאות ושולחנות. ספטמבר, לומדים בכיתה. מה קורה מאז יש בית ספר 4 שנים שם? אין וקום. ותיגש לבגץ, יצחקו עליך, זה שאלה אם הם שם. אתה לא יכול להזיז בית ספר. אין וקום. זה בדיוק מה שאני כל הזמן אומר. שאומרים לי, תראה, ביבי ראש ממשלה מצוין, כי המצב לא נהיה יותר גרוע. הוא פשוט לא עושה כל כך, אבל נו, גם לא לעשות כל כך, זה בסדר. זה לא נכון. כשאתה לא עושה... אז אנחנו, אז זה משחק נגדנו, זה משחק נגדנו, אין וקום בדברים האלה, אנחנו רואים את זה בחברון, רואים את זה בירושלים, רואים את זה בכל מקום. כשאנחנו לא מתקדמים, אז המשמעות היא שאנחנו נסוגים לאחור, ו... עוד מעט, רגע, רגע. אני רוצה לומר של איתמר, אתה לא יודע כמה אתה צודק, שאנחנו לא עושים, אנחנו נסוגים. מספרים, עובדתית, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. כשביבי נבחר, היו בירושלים, בועז, 68% יהודים. היום, 61%. אבל הגירה זה לא, הגירה זה הגירה השלילית קשורה גם... כי אתה לא בונה, והמחירים פה יקרים. למה אתה לא בונה? כי עתודות הקרקע שלך הם במזרח ירושלים, face it. אין לך עתודות קרקע בשום מקום אחר, הכל בנוי. יש לך בגילו... דירה בבית חנינה, אתה מסדר לי?
בית חנינה? כן, תסדר לי, אתה... אנחנו בונים שם שלוש שכונות חדשות, טוב? תראה, תראה שלי לא יגידו כלום, יאשרו לי. טוב, אנחנו חבר'ה, נפתלי, אמרת אין עוד הפסקה, עוד הפסקה, מה נעשה נפתלי היקר? אני יודע שאתה רוצה, גם אני אוהב לדבר הרבה ולקשקש, אבל לא שואלים אותי, כי פה אין. אתה לא יכול בתוכנית שלנו בלי היתר. מדינת ישראל אי אפשר בלי היתר, חוץ מהנסיעה. ליד בן ארי, חבריהם, הכל אפשרי בלי היתר. ואם תפתח את הפה, מנדלבליט יביא לך שוטר. בשבת. גם בשבת. תיזהר. נפתלי, יקר, תיזהר. אל תשאל אותנו שאלות מתי הפסקה, פן מנדלבליט יחטוף עליך את הסעיף. מה זה קשור? לא יודע, אבל בסדר, הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים ונפתלי, ביקשתי מהם לקצר, הורידו איזה דקה ככה רק בשבילך, אתה רואה, אנחנו איזה לארג'ים. טוב, אני חייב, במשך לכל מה שדיברתם, נתניהו, לא נתניהו, ירושלים, כל הסיפור הזה, להגיד משהו באמת חשוב. מתשנ"ו, אז נכנס נתניהו לשלטון, תשנ"ו זה תשנו, המדינה ישנה, צריך לומר את האמת, ומי שנוסע היום ברחבי ישראל, הכבישים, הבנייה ברחבי ישראל, אני לא מדבר עכשיו על מזרח ירושלים, מדבר בכל הארץ. התפתחות אדירה של סייבר, של טכנולוגיה, מפעלים, התעשייה פה, הכל, וזה נתניהו. חברים יכולים להגיד מה שרוצים, זה תוכנית נתניהו מסודר. למה רק זה, והנאומים שלו באום, והאופה שלו. הכל, הכל, כן, אני עוד לא התחלתי. יש לו באמת אפשר לשבח אותו מכאן ועד... רגע, דיברנו על זה. עכשיו הצד השני... צריך לומר את האמת, צריך לומר את האמת. בתקופת נתניהו, מ-96, עד היום, מה שנתניהו עשה, לא מכיר מדינות של 72 שנה שעשו דברים כאלה, ההתפתחות האדירה המטורפת הזאת. אתה נוסע, אני נוסע כל יום הביתה, מהאולפן, לקריית אתא, הלוך חזור, אני רואה בכבישים, אני רואה את המבנים, אין מקום אחד בארץ שאין בו מנופים. ועובדים, ובונים, והכל, וצריך לומר את האמת. זה נתניהו, לא אף אחד אחר, זה נתניהו, מה שקורה בישראל, התנופה שלה, ונגיע לסוף. שישה שבועות האחרונים, שלוש מדינות ערביות שעושות אתנו הסכם שלום, הן לא עושות הסכם שלום בגלל שאנחנו בונים או לא בונים, הן עושות הסכם שלום בגלל שאנחנו חזקים, בעקבות הבנייה, בעקבות הדברים האלה, בגלל הסייבר והטכנולוגיה והיכולות שלנו, התפלות מים וכל הדברים האלה שנתניהו דיבר עליהם על שנים. אפשר לבדוק כל מה שאני אומר, שהוא התעסק עם זה לבד, שהוא אמר פעם סייבר צחקו עליו. אתה זוכר את זה? כן. צחקו עליו, והיום רודפים אחרינו בגלל זה, וזה ראש הממשלה בנימין נתניהו. אז יש מקומות שבאמת, תמיד יש מקומות לשיפור. חאן אל-אחמר אני גם יכול להזכיר. אבל בואו נסתכל בכללית. אין לנו מנהיג בישראל, וכתבתי את זה שבוע אחרי הסכם השלום האחרון עם בחריין, ויש לנו עוד כמה על הדרך, והייתי בבית הלבן. אני ראיתי איך מדברים אליו, ואיך מתנהגים לידו, ואיך רוצים את קרבתו. מנהיגי עולם, ראינו, אין פה, אתה יודע, מראה עיניים, כמו התמונות של, של חיות, רואים. אי אפשר לבלף. ומה שנתניהו עשה, תקשיב טוב, אף אחד פה לא יעשה פה לעולם. יש לנו אחד כזה בדור. יש, לכל אחד יש מחליף, וזו השאלה איזה מחליף ואיזה דברים כאלה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, עוד שנייה הוא מת. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, מה מתקדם עם ארדואן שכל הזמן מנסה לבנות, הרי התעסקנו כאן בזה, ארדואן כל הזמן מנסה להשתלט על מזרח ירושלים. איפה זה עומד? אז קודם כל זה לא רק ארדואן. וזה בדיוק העניין, מה שאמרת, אתה יכול לפאר את נתניהו... עוד פעם התחלת, התחלת כמה חצי לדבר על ארדואן. באמת יש לו הרבה זכויות, אבל כשמגיעים לדברים האלו, של החתירה תחת הריבונות הישראלית, בין אם זה ארדואן והטורקים, בין אם זה אפילו הסעודים, בין אם זה קרן של החמאס, יש פה ארגון שנקרא חיזב אל תחריר, זה מספיק לך, זה חיזבאללה. כן, דיברנו על זה, חיזבאללה. כן. חיזבאל תחריר, פועל פה בראש, בחוצות העיר, כולם רואים, אף אחד לא עוצר, הם מחרחרים ריב, הם מחממים כל מה את הגזרה, בין אם זה בער הבית, בין אם זה מסביב לער הבית, הם מנסים לקבוע כביכול לסוג של ריבונות דמי, במזרח ירושלים, נותנים כספים בתוך, בתי הספר של ממשלת ישראל, מעורבים, בועז, תזכיר לי, שבוע הבא, אני אביא לך את הספרים של השנה, של משרד החינוך, בבתי הספר של משרד החינוך במזרח ירושלים, אתה לא תאמין. כאילו זה לא היה נתניהו פה 10 שנים, ולא היה לנו שר חינוך. בקיצור, זה שנתניהו ליגה מעל גנץ, אנחנו יודעים. לא מעל גנץ, ועל כולם. מזה שנתניהו דובר הכי רעות של מדינת ישראל, אנחנו גם יודעים. זה שעשה דברים מצוינים, אנחנו גם יודעים, זה לא נותן לו פטור
מזה שנאבד את ירושלים ונאבד את מדינת ישראל. טוב, זהו, הגענו לסוף. ראית, השחלת בסוף את מה שרצית להשחיל. זה לא יעזור לי, אתה אומר? בהחלט. ורק לשרה מרציאנו שהיא התעצבנה, שמדברים פה על נתניהו, גם את ערוץ 20 נפסיק לראות. תסגרי. למה לכתוב? תסגרי מיד. את נשארת עד עכשיו. תסגרי, אחת לסגור קודם. זה מעניין. לא צריך טובות. הכל בסדר. מי שלא רוצה, שלא יצפה. אנחנו כאן מדברים על כולם ועל הכל. לטוב ולרע. זה האולפן הפתוח, הכל פתוח על השולחן. לא מסתירים מתחת כמו שאסתר חיות עשתה אצלה בבית. אנחנו אצלנו זה אחרת. תראו, תנית אמר בן גביר. הרי קינג, היה כיף אתכם, וכיף אתכם בבית. כיף תמיד להיות פה. תענוג, עכשיו הכי כיף לנסוע בכבישי ישראל. בזכות נתניהו נראים כאלה, מגיעים יפה ונקי והכל. תענוג. המילה האחרונה שלי לא יעזור לכם. זהו, עד כאן האולפן הפתוח. תודה רבה חברים וקרים. המשך צפייה מהנה. לילה טוב ורק בשורות טובות.